הסוגיה שדיבר איתה עכשיו הרב אייל, דיברתי אתמול עם הרב יעקב שפירא, אמרתי לו, אתה צריך פגישה עם הרמטכ"ל על הסוגיה הזאת. מה הסוגיה? אני אגיד לכם מה הסוגיה. הסוגיה שמעסיקה את כל ראשי המדינה, את ראשי הצבא, ואנחנו צריכים ללמוד להסביר אותה. בא הרמטכ"ל ואומר, תקשיבו, יש כעת מלחמה, אני רואה שהחיילים שלכם, בני הישיבות, הם החוד של הלוחמים. הם אלה שנמצאים בחזיתות, הם אלה שמוסרים את הנפש, הם אלה שמסורים למסירות נפש להגן על עם ישראל, להגן על ארץ ישראל, להילחם ברשע, והם גם לצערנו האחוז הגדול ביותר בין הנופלים. אני רוצה לנצח בעזה, אני רוצה לנצח בלבנון, אני צריך את הכוחות האלה. אלה הכוחות המנצחים, הם סוחפים אחריהם את שאר החיילים שבאים לפעמים ככה און אוף. ואומר לו ראש הישיבה, לרמטכ"ל, אדוני הרמטכ"ל, אתה לא מבין שהכוח הזה שאתה מדבר עליו, הוא לא מגלגל ברחובות. הכוח הזה נוצר בבית המדרש. אם אין לנו אפשרות ללמד את התלמידים בבית המדרש, הכוח הזה לא ייווצר. איך אתה רוצה שאדם יהיה לו כזה תעצומות נפש? להגן על החבר, החבר שלו, להגן על האחים שלו, להילחם למען עם ישראל. אם הוא לא מבין מה, זה, מה השליחות של עם ישראל, אז למה הוא יילחם על עם ישראל? אפשר ללכת גם כאן לניו יורק, זה גם שם יש בתי כנסת וגם הכל לבצר. למה להילחם? תן להם את עזה, ושלום עליך נפשי. מה הם רוצים? את שכם? תן להם את שכם. תן להם את ירושלים. תל אביב מספיק יפה, אנחנו נסתדר, נעשה שם חממות לגובה. מי שלא למד בישיבה ולא מבין את היסודות של הדברים, גם היסודות אצלנו, גם היסודות שאצלהם, היסודות של האסלאם ושל של אדמת פלישתים, ושל המלחמה להשם בעמלק, מי שלא מבין את היסודות האלה, לא יודע איך נהל מערכה. כדי לדעת לנהל מערכה, אנחנו צריכים את בית המדרש. ואז יש פה דילמה. מה זה יש שם? עכשיו יש. עכשיו במטכ"ל יושבים רבנים וקצינים בכירים, ומתווכחים על השאלה שאלה קודם הרב אייל. שימרד את הפרטים, האם הגיוס יהיה באב ובניסן. אבל שורש הדיון זה השאלה הזאת. שבית המדרש הוא מחולל את העוצמה להילחם. זה מה שכתוב, שאילולא שדוד היה עוסק בתורה, לא היה כוח ליואב במלחמה. אילולא שיש עוצמה של תורה, אין לך יכולת להילחם. אני אגיד לכם את זה יותר מזה. גם חיילים שאתה רואה חילונים. כלומר, גם לא בתורה, אני רואה עוז ועוצמות רוח ויכולות, אז יכולים לבוא אנשים להגיד בשביל מה תורה. את השאלה הזאת שאלה אותי פה בצפת, אישה מאוד חשובה, אישה מכובדת מאוד, אמא של ראש העיר, נפטרה עליה שלום. אמרה לי, כבוד הרב, הנה, הבן שלי היה קצין מאוד בכיר ומסר נפש למען עם ישראל. ותראה איזה, לא חייבים בחור הישיבה דווקא. אפשר גם לצמוח לגבורה ולאהבת הארץ, גם בלי תורה. והיא הסבירה לי את, באמת, יש לה, הבן שלה, שהיה ראש העיר, היה מסירות נפש גדולה למען עם ישראל וארץ ישראל.
משפחה שלמה, משפחה לוחמת. אחרי שהיא גמרה את הדרשה היפה מאוד שלה, האמיתית לחלוטין, שמגובה במעשים, שאלת את השאלה אחת, איפה נמצא עם הילדים שלו? האם כולם הם עדיין באותו אהבת הארץ, באותה אהבת תורה? האם כולם הם באותה מסירות נפש? או לא? תגידי לי בבקשה, תספרי לי איפה נמצאים כל הילדים, אחד אחד. זה בניו יורק, זה בלוס אנג'לס. בקיצור, כולם זנחו את דרך הליכוד והמשפחה הלוחמת ואהבת הארץ, ואתם יודעים, אני מציע לכם לראות. מי מאכלס את כל השמאל? אנשים שיהיו בליכוד. ונגמר להם הדרייב. מי זה אריק שרון? שמחר את ארץ ישראל. עזבו את השאת הליכוד. מפלגת העבודה פעם הייתה יותר ימנית מכהנה. מי הקים את כל הישבים ביהודה ושומרון? לא מפלגת העבודה? מי הקים את קרית ארבע? לא מפלגת העבודה? מי הקים את גוש עציון? לא מפלגת העבודה? מי הקים את הישבים ברמת הגולן? היו קיבוצים של השומר הצעיר ברמת הגולן. אבל אם אין מנוע של תורה, אין מנוע של ארץ, אין מנוע של עם. אתם יודעים כמה אנשים שהיו ימין מובהק, שהם בנים של, פתאום אתה רואה אותם בשמאל? ציפי לבני, מנהיגת השמאל, שתי מדינות לשתי עמים, מי זה האבא שלה? לבני המפורסם של אצ"ל. שתי גדות לירדן, זו שלנו, זו גם כן. זה היה השיר של חירות. שתי גדות לירדן, זו שלנו, זו שלנו גם כן. ומה היה, למה קוראים מפלגת העבודה, מפלגת העבודה? איזה מין שם זה מפלגת העבודה? מפלגת העבודה קמה מארגוני העבודה, שאמרו, אנחנו לא ניתן עבודה לערבים, רק עבודה עברית. והם הקימו את הסתדרות העובדים העבריים בארץ ישראל. אחר כך פעם באיזשהו שלב נשמטה המילה העבריים. אבל כשאין לך תורה, המנוע איננו, ופתאום אתה לא מוצא כוחות להילחם. זו המציאות. זו המציאות שהייתה לצערנו עד שמחת תורה, וגם בשמחת תורה בבוקר. בשמחת תורה בבוקר, אתם יודעים, חלק אנשים נלחמו, חלק לא נלחמו. מי נלחם, מי לא נלחם. מי אנשים הלכו להילחם, מי לא הלכו להילחם. ובכן, אין הנתונים. שלא כולם מגלים אותם, אבל זה לא מסובך לי, כל אחד יודע אותם. כל אחד יודע אותם. בוא נאמר, מי שלא נלחם, בחצי היום הראשון של שמחת תורה, זה היה חיל האוויר. חיל האוויר לא נלחם. מסוקי קרב לא נלחמו, מטוסי קרב לא נלחמו. אחוז מאוד קטן, מאוד קטן. מכוחו של חיל האוויר, היה באוויר בשמונה וחצי, לא בשש וחצי, שעתיים אחרי שהתחילה המלחמה. בתשע וחצי, שלוש שעות אחרי המלחמה. בשתים עשרה כבר התעוררו. בעשר וחצי התעוררו קצת, אחת עשרה וחצי עוד קצת. למה? איך יכול להיות? אני שאין לי שום כלום, שום, לא מחובר לא ל-8200 ולא לאמן ולא לשום ערוצי מידע,
בשמונה וחצי הכל היה ברור. והם? לא היה להם ברור. מה קרה? מהם אנשים טיפשים? אף אחד לא חושד בהם. מה, הם רצו שאנשים ירצחו? שיינסו, שישרפו? אף אחד לא חושד בהם. אבל זו עובדה, היא עובדה. אלא שהכינו סרבנות, לא סרבנות, סליחה, לא נתנדב. אלא שאמרו, לא יהיה צבא, לא יהיה שבק, לא יהיה חיל האוויר. אמרו. כנראה יש כוח למילים. יש כוח למילים. תוצאה, אם אתה תוצאה. זה מה שקורה כשמתנתקים מתורה. מתנתקים מתורה, אז זה מחזיק דור אחד. אבל דור אחר כך זה כבר לא מחזיק. אולי שתי דורות, אם יש תורה פנימית. אבל אני יכול אתכם שורה ארוכה של אנשים שהיו ימין, והפכו לשמאל. לא אחד או שניים. שורה. שמאכליסים את כל יש עתיד ומחנה הממלכתי. אני לא כתב לעשות איזשהו ביקורת על חיל האוויר, אני בא לומר, העוצמה בסופו של דבר, אלמלא דוד שיושב ועוסק בתורה, לא יכול יואב להילחם. ואם יואב שוכח מעט את לימודו, אז הוא לא הורג את זכר עמלק. אתם מכירים את הגמרא שאומרת שדוד בא ליואב ואומר לו, למה לא שמעת את עמלק? הוא אומר, כתוב, תמחה את זכר עמלק. זכר עמלק? הוא אומר, כתוב זכר עמלק. הוא לא זוכר. בלבול בלימוד תורה גורם חולשה בקרב. זה צד אחד של המטבע, ויש גם צד שלי. אתה רוצה לומר משהו? אני רוצה לומר לכל בחורי הישיבה, תדעו לכם. אנחנו צריכים לדעת את זה. כל דף גמרא זה עוצמה בשדה הקרב. כל דף משנה ברורה, כל דף בשפת אמת, כל התוועדות, כל תפילת שחרית בנץ, כל מקווה, כל התחזקות ברוחניות, בסוף היא באה לידי ביטוי בשדה הקרב. זה העובדות. והרמטכ"ל שאומר, תקצרו את הלימוד כי אני צריך אתכם בשדה הקרב, הוא היה צריך לומר הפוך, תאריכו את הלימוד כי אני צריך אתכם בשדה הקרב. לחזק את עם ישראל, צריך שכל אחד, דתי וחילוני, ילמד שנה בישיבה. זה מה שצריך. הרב, לא? כולם. כולם צריכים שנה בישיבה. יש לנו צהל אחר. אז אם חלילה יפלשו מהדרום מחבלים, מהצפון מחבלים, אז הטייסים לא יעססו אם כן או לא, אם זה זה או לא זה. ב-832 אמריא מפקד בסיס רימון, בסיס מטוסים בנגב, לעוטף עזה, 832. המפקד הראשון. שעתיים אחרי שהתחיל האירוע. וירי מרתיע בלבד. אז ירי מרתיע, לא לפגוע באנשים. מי אדם, כאילו. בדיונות. אתם מבינים? את האירוע. מסוכי הקרב שעלו למדינת ישראל מיליארדים. אימון הטייסים של מדינת ישראל מיליארדים. שתמיד הם אמרו, אנחנו משקיעים את המיליארדים האלה בשביל השעות הראשונות של המלחמה. אחר כך יבוא הטנקים. בשעות הראשונות של המלחמה, הכי קריטיות.
שבהם נרגו למעלה, באכזריות למעלה מאלף אנשים. הם לא היו שם. לא מסוקי הקרב ולא מטוסי הקרב. חלק היו, אחוזון קטן, שנקט יוזמה מעצמית. זה בדרך האנשים שגדלו בתורה. אני אומר את זה כהשערה, לא עשיתי תחקיר על צה"ל, אבל לא הייתי מדבר מול המצלמה אם לא ששאלתי, חקרתי ושאלתי היטב. עכשיו ברוך השם, אני חושב שהם, מקווה שהם עושים את העבודה הנכונה. אבל אלה המציאות, זה עובדה. זה צד אחד של הדברים. הצד שני של הדברים זה החיבור ההפוך. כשאדם חוזר משדה הקרב לישיבה, הוא אומר, אוקיי, חוזרים לשגרה. אדם חוזר משדה הקרב הביתה, חוזרים לשגרה. הרי הוא אדם אחר. הוא אדם אחר לגמרי. בשירה דבורה כתוב, שאומר לדבורה, אורו מרוז אמר מלאך השם, אורו ארור יושביה, כאילו באו לעזרת השם, לעזרת השם בגיבורים. רש"י במקום אומר, דבר שכולכם מכירים, מה זה, מי צריך, הקדוש ברוך הוא צריך עזרה? הקדוש ברוך הוא צריך עזרה? מי לא צריך עזרה? ולא כל הארץ כבודו, שכל מי שעוזר את ישראל כעוזר את השכינה. אז מי שלא בא, אומר עליו, אומרת עליו דבורה, ארור. אומרת הגמרא, ב-400 שופרות שמת ברק למרוז. חתיכת סיפור, אירוע. למה שהוא לא בא לעזור? יש אומרים כוכב היה, יש אומרים אדם היה. כך או כך, לא באת לעזור. ממילא תחשבו מה המעלה של מי שכן בא לעזור. איזה ברכה הוא מקבל? ב-400 שופרות, אולי 4,000 שופרות. מכריזים לפניו בשמיים, פנו דרך, הבן אדם הזה נלחם למען עם ישראל. עזר את השם, עזר את ישראל כעוזר את השכינה. ומי יוצא להילחם? יש פה תנ"ך. מי יוצא להילחם? מי אלה החיילים שיוצאים להילחם עם דבורה? התשובה היא האברכים. הם אלה שבאים להילחם עם דבורה, הם אלה שבאים לעזור לה. ככה הפסוק אומר, ככה מסבירים המפרשים במקום. מינים אחיר ירדו מחוקקים. מה זה מחוקקים? סנהדרין, מחוקקים. ומזבולון מושכים בשבט סופר. ושרי ביששכר עם דבורה. ישכר, אנחנו יודעים, נכון? לומד, זה בדרך חכמים. וישכר כן בעמק, כן ברק, בעמק שולח ברגליו. אבל בפלוגות ראובן גדולים חקיקי לב. אז מי באים? המחוקקים ואלה שכותבים ספרים. המחברים, בעל המחבר. מושכים בכסף וסופר. הם מבינים שזה מלחמת השם, שמי שעוזר את ישראל כעוזר את השכינה. מתוך עוצמה של תורה, מתוך עוצמה של בית מדרש, יש הבנה כמה הדברים האלה חשובים. כשמתרחקים מבית מדרש, מתבלבלים, לא יודעים כמה זה חשוב. ויש לפעמים ביטויים של אנשים שרחוקים מתורה, שאומרים ביטויים שאתה לא מאמין, אתה לא יכול לשמוע אותם. אני לא מאשים אותם.
איך הרב אליהו היה אומר, אנחנו מאשימים את עצמנו שלא לימדנו אותם תורה. כן, הרב. מה פירוש לא יהיה אותו דבר? אני חושב שמי שחוזר מהצבא חוזר עכשיו ללמוד, מה זה אומר? הוא חוזר לתורה שמביאה גאולה. יש תורה שמביאה גאולה, יש תורה שלא מביאה גאולה. התורה שמביאה גאולה זה התורה שנותן יתרו עצה, דיברנו על זה בעבר, אני אומר את זה רק בכותרת. יתרו אומר למשה, אתה צריך אנשי חיל, יראי אלוקים, אנשי אמת שונא בצע. הוא אומר, הספורנו לא מצא משה את ארבעת התכונות האלה באדם אחד. מצא או אנשי חיל, או יראי אלוקים, אנשי אמת שונא בצע. לא מצא אנשים שיודעים לתקתק דברים, אז הוא לקח רק אנשי חיל, ולא יראי אלוקים, אנשי אמת שונא בצע. אלה, לקח אותם כמנהיגים, ושילם איזה מחיר יקר. אבל הוא בחר אותם, כי הוא אמר, אם לא יהיה לאנשי חיל, לא נגיע לישראל, נגיע לסודן. לא נצחו לזוז. אתם יודעים מה זה, איזה אופרציה זה להזיז 600 אלף משפחות? חתיכת סיפור. זה חתיכת ארגון, אם אין לך אנשים שיודעים לנהל, זה לא ילך. אבל היה זה מחיר עקר, עגל, מרגלים, קורח, מתכוננים וכו'. זו הייתה המציאות. הפעם הראשונה שעם ישראל זוכה להקים מתוכו גם איש חיל וגם יראי אלוקים, זה בועז ודבורה, ומתוכם דוד. ואת השילוב הזה צריך לעשות מי שחוזר מהצבא. זאת אומרת, שם הייתי איש חיל, פה אני אהיה ירא אלוקים. מזה לא מגיע משיח. משיח מגיע אם אתה לוקח את כל האיש חיל שיהיה לך בצבא לפה, לבית המדרש. כשאתה מביא את כל האיש חיל שיהיה לך בצבא, כל התכונות נפש שיהיה לך בצבא, לבית המדרש, הגיע משיח בן דוד. ברוך הבא. אבל אם בצבא יש לך רק איש חיל ולא יראי אלוקים, ופה אתה רק יראי אלוקים, אני שמץ, אני בצע ולא איש חיל. אז זה פירוד. מפירוד לא מגיעה גאולה. גאולה מגיעה מחיבור שתי הכוחות האלה. אז לפעמים אנשים אומרים, טוב, איך אמרו לי חיילים הבוקר, נחזור לשגרה. אמרתי, אוי ואבוי, אל תחזרו לשגרה. של מה עשינו את המלחמה? כדי שתכלו לעשות שתחזרו לשגרה. 4 חודשים, עכשיו אתם הייתם גיבורי על. באמת גיבורי על. אני אומר לכם, זה, לי אין שום ספק. תחשבו, חייל, כן? לובש את הקרמי, שם עליו את הזה, ונכנס לתוך בית בעזה, שהוא יודע שיש שם מטענים. רק לעבור את סף הבית, אין כלום, לא היה שום מטען בבית. הוא יצא. מה מגיע לו? מה מגיע לו? לא מדבר כשהוא נכנס לרחוב, נכנס לעזה. רק את זה. נכנס לבית, יצא. מה תגידו לאנשים ש... היו כבר בקרב והראו את החברים שהם נפצעים. חברים נהרגים והם פינו אותם והם ממשיכים להיכנס לתוך הבתים. יש איזה מקום בגן עדן שמספיק להם? יש איזה משהו בחללו של עולם שיספיק להם? זה אחד. זה מאות אלפים. עם ישראל היום זה לא אותו עם. לא חוזרים למה שהיה בעבר.
זה עם אחר. עם עם זכויות שאין בעולם הזה. אין בעולם הזה. וצריך לשים את זה על השולחן. לספר את הזכויות האלה, וזה תפקידנו. אני אומר את זה פה לאנשים, זה האחריות שלנו. הרמטכ"ל לא למד בישיבה, אני לא דורש ממנו. אני מוכן לבוא להסביר לו, אבל לא אין לי פגישה ממנו. אתם שלומדים בישיבה ומכירים את מה שכתוב, זה הדרישה מכם? זה דריש, סליחה, זה דרישה מעצמי. זה דרישה. כן. בכל זאת, כאילו, המקום הזה להיות המשך, דובר גם קודם, וכאילו, זה בית מדרש רואות פה בהמון מקומות. ומה אתה חושב שהביטוי הזה משתנה עכשיו, כי יותר, מעבר לרמה האישית של אדם שעכשיו הוא... זה לא מעבר לך, זה העניין, זה הרמה האישית, זה הרמה הלאומית גם. חווית, אדם חווה, אדם חווה את זה. במה אתה רואה שאתה לא? בעיניי הוא לא אותו אדם בכלל. זה כמו יצחק שלפני העקדה ואחרי העקדה יש לו שתי נשמות שונות. זה נשמה אחרת לגמרי. ברגע שהוא נכנס לבית, פרחה נשמתו, ובאה נשמה אחרת, כמו מתן תורה. אני אשאל את השאלה, הרבה פעמים מאוד קל לראות את זה בכניסה לבית, או במה שלא עשית שם. כשאתה חוזר למה שהיה לשגרה, השגרה שאתה זוכר זו שגרה שהייתה קודם. אתה עוד לא יודע לדמיין איך הדברים האלה מתחברים. איך כאילו אפשר באמת לקחת את ה... כאילו אם אתה נמצא מול משהו, ודורש ממך מסירות נפש כאן ועכשיו, באמת נחשף ממך בעצמו דבר הזה. כשאתה נמצא מול משהו שהוא... הוא לא מגיב אליך באותה צורה, הוא לא משתנה באותה צורה ברגע שאתה נוגע בה. אז זה קצת כאילו, הדילוג הזה, כאילו... אני חושב שהצד הפרקטי זה להתפלל על זה כל יום. להתפלל על זה כי באמת זה צריך אימון, כמו כל דבר. מעמד הר סיני זה לא עובד אם אין אימונים. כלומר, גם בצבא, אתה רוצה להיות טייס, רוצה להיות צנחן, אם לא תתאמן, זה יהיה אסון. אז צריכים להיות, צריכים אימונים, אימונים איך להיות אנשי חיל יראי אלוהים. זאת אומרת, אדם צריך להתאמן על זה. אם הוא קם ב-4 בבוקר בצבא, אז הוא יקום ב-4 בבוקר בבית. ואם הוא, היה לו מסירות נפש של חברים שלו, היה לו מסירות נפש של חברים שלו פה. ואם הוא מצא בעצמו גבורה גדולה, נמצא בעצמו גבורה גדולה לשבת מול הגמרא כמה שעות בלי לדבר, בלי להרים את הראש. אם היה אכפת לו, גם ישראל, לראות השם בגיבורים, נראה אכפת מאוד מעם ישראל. נראה אכפת מאוד מעם ישראל? אכפת מאוד. אותה אכפת שהוא יצא לו מעם ישראל לפני כן, תהיה לו אכפתיות מעם ישראל עכשיו. בתורה, בתפילה, בכל, בפועל, בקירוב, בהסתכלות על אנשים, בדיבורים. עד כאן לשונה. תודה רבה לכם. תודה רבה. בהצלחה. לגבי ההוראה למעשה, זאת אומרת... עוד דבר שמעביר לנו את זה.